שלום לכם, אנחנו בערוץ טוב, אתם מוזמנים, עת באתם צופים בנו, להיכנס או לאתר שלנו או ליוטיוב, ואז תצטרפו אלינו לקבוצת הוואטסאפ השקטה שלנו, תקבלו די הרבה חומרים והכל יהיה מצוין לכם וגם לנו. ואיתנו היום בפינה שלנו, בתוכנית שלנו, שפטל סוגר חשבון, שלום לך, יורם, עורך הדין יורם שפטל. ואני שלום רוצה וברכה. ואני רוצה להתחיל עם סגירת חשבון עם הבכיינים. פתאום כולם מתבכיינים. אהרון ברק התבכיין. אדון אמסלם התבכיין על אפליה נגד הספרדים ומזרחים, אני לא יודע מה הוא רוצה. וכך הלאה, כולם מתבכיינים בעם. מה עושים עם הבכיינים? תראה, אני מבדיל הבדל גדול מאוד בין ההתבכיינות של דודי אמסלם יקירי, לבין ההתבכיינות של הדיקטטור הגדול, אהרון ברק. מה חשב לעצמו אהרון ברק? שהדיקטטורה שלו תחיה לנצח? הרי זה אבסורד. הגיע היום שקורה מה שאמרה שחור על גבי לבן שיקרה, לא אחרת מאשר כלת פרס ישראל, רות גביזון, שאמרה את הדברים הבאים, חד משמעית, מצב שבו הרשות השופטת שומרת על השומרים, אינה מבוקרת בעצמה, אך מעבירה תחת שבט ביקורתה את כל ההחלטות של הרשויות האחרות, אינו נשמע כביטוי משכנע לרעיון של מערכת מורכבת של איזון ובלמים. וזה בדיוק מה שקרה. כלומר, העם ברוב של 64 מול 46 הצביע אך לפני פחות משלושה חודשים לחסל את העניין הזה. ועוד אומרת רות גביזון כמו נבואה, בגץ הנוקט עמדות חילוניות ליברליות בנושאים שנויים במחלוקת, או אשם את שיקול דעתו במקום שיקול דעתן של הרשויות המוסמכות, זוכה לתמיכת מי ששמח בתוצאות החלטותיו ולהתנגדות למי שנפגע בהם. לכן ההכרעות על האופי הציבורי של החיים בישראל שלא תהיינה מקובלות על חלקים ניכרים בציבור תבנה בהכרח ולא בלי הצדקה לאובדן הלגיטימיות של בגץ בחברה. זה לא אני אומר, זה אומרת קלת פרס ישראל, אשת שמאל מובהקת, פרופסור רות גביזון, שבגלל הדברים האלה, הדיקטטור הגדול, אהרון ברק, לא פסל את המועמדות שלה לבית המשפט העליון, למה? כי יש לה אג'נדה בעברית המתייבנת שלו, ולברק אין אג'נדה. רק ברק כדיקטטור לא אוהב אג'נדות, שהן נגד האג'נדה שלו. או הסקפנו שמאחר, הגיע... אנחנו עכשיו ספירה לאחור של חיסול הדיקטטורה של בגץ, נקודה. וברור, כל דיקטטור תמיד יבכה כשבאה הדמוקרטיה ומחסל את הדיקטטורה שהוא יצר. זה מובן מאליו. שפטל, אני רוצה לפתוח פה חלון קטן. שאלתי היום כמה וכמה אנשים שהתראינו אצלנו. תסביר לי, אולי אתה תצליח. אני מודה, לא הצלחתי להבין. למה הנושא של הסבירות נהיה עסק קדוש כזה? כי מנקודת המוצא שלי, את המילה סבירות צריך לסלק מתוך עולם המשפט, כי סבירות על פי מי? על פי אנשים באפריקה, באסיה, באירופה, בארצות הברית, בארץ, לא, תשמע, אצל ברק... מה זה? תן לי ללמוד את השאלה, שפטל. שפטל, תן לי ללמוד את השאלה. אני רוצה שתסביר לי, תבין אתי הבנתי. אני לא מצליח להבין איך אפשר לקחת מושג כל כך סובייקטיבי ולא מוגדר בחוק, ולהגיד סובייקטיבית, סביר. אובייקטיבית, לא סביר. איך אפשר להשתמש במושגים האלה בכלל? עכשיו אתה. תראה, העניין הוא מאוד פשוט. ברק בא ואומר, תוך זריעת חול בעיני כולם, את הדבר הבא. אנחנו לא מחליפים את שיקול דעתה של הרשות המוסמכת בשיקול דעתנו. לא, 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 לא. מה אנחנו אומרים? אנחנו אומרים מה הפקיד הסביר שקיבל את ההחלטה שאנחנו דנים בה היה צריך להחליט. נחמד, לא? הם לא מחליפים שום דבר. הם רק מיישמים את הפקיד הסביר. אלא מה? מי קובע מה הפקיד הסביר היה צריך להחליט?
השופט הלא סביר ברק. זה הסיפור. זה, כלומר, לא רק שהסבירות זה הסבירות רק נטו, שום דבר אחר, אלא יש ניסיון לזרות חול בעיני כולם ולומר, לא, אנחנו לא קובעים. אנחנו לא מפעים את שיקול סבירותנו בשיקול סבירותו שקיבל את ההחלטה. לא, אנחנו רק קובעים מה הפקיד צריך לקבל באופן סביר. אבל מי קובע את זה? הם, ברק. לא, אין לזה אח ורע בשום מקום בעולם. ובצורה כזאת הוא השתלט על המערכת הפוליטית. ויש לזה הקדמה. תראה, בשנת תשמ"ו הוא כתב בפסק דין את הדברים האזויים שלא נכתבו ולא יכתבו לעולם בשום פסק דין בעולם. ואלה הדברים. כל פעולה, אני מצטט מילה במילה, כל פעולה הוא תהה פוליטית או עניין למדיניות ככל שתהה נתפסת בעולם המשפט. הטיעון, העניין לא היה עניין משפטי אלא עניין פוליטי מובהק, מערבב מין בשאינו מינו. היותו של העניין פוליטי מובהק אינו יכול להסיר מאותו עניין גם את היותו עניין משפטי. הפוליטיות של הפעולה לא שוללת את המשפטיות שלה, ולכן כל פעולה שלטונית ללא יוצא מן הכלל נתפסת במשפט, ולכן ברק יכול להכריע בה ולפסול כל דבר שלא מוצא חן בעיניו. זה הזוועה הדיקטטורית בצורה הכי קיצונית שאפשר לעלות על הדעת. סטלין היה חותם פה על כל מילה, רק הוא היה רוצה שהסמכות תהיה שלו, לא של ברק, לא של השופטים שלו, אבל סטלין היה חותם פה על כל מילה, בלי יוצא מן הכלל. שבתל, בוא נעבור... זה המציאות, זאת הדיקטטורה של בגץ. זאת הדיקטטורה של ברק, זה המהות שלה. איך הלל הזקן אומר, כל התורה על רגל אחת, כל הדיקטטורה של בגץ על רגל אחת.